בואו נראה, למשל, ציוץ, אמירה של מישהו שבעצם אומר, חברים, כן, צריכים להשתלט על הבית ולחטוף את שרה נתניהו. אתם חושבים שהאיש הזה נעצר? רגע. מי זה מגן בן אברהם? הפרופיל הזה הוא חלק מרשת של האחים המוסלמים בטורקיה, והם עובדים בתיאום עם חמאס. אנחנו רואים באמת בתקופה האחרונה את הדרדור המכוון הזה להגברת האלימות, בתקווה שאולי איזשהו אקט אלים יוביל בסופו של דבר להפלתו של נתניהו. אנחנו מביאים הערב דברים שמתרחשים בישיבת הקבינט האחרונה. ראש השב"כ מבקש מבן גביר שיביא לו דוגמה לאיומים שמופנים כלפי ראש הממשלה. אז בן גביר מצטט לו ציוץ מהטוויטר, ובו איום לכאורה על ראש הממשלה. אז ראש השב"כ עונה לו, לידיעתך מדובר בבוט איראני. יש לך אקדח, נכון. תראי אותו. אין לה כדורים גם, סתם. וואו. אני רוצה להדגים לך שתראי איך זה עובד הדבר הזה, כי זה אקדח מאוד מיוחד, ושימי לב, את צריכה להפיל את הכוסות. תחשבי שאת רואה את שיק מהברסטה. אבל שימי... תחשבי שאת רואה את שיק מהברסטה. אבל שימי... תחשבי שאת רואה את שיק מהברסטה. אבל שימי לב, הדרך היא כזאת, זה אקדח כזה, סתכלי מה אני עושה.